שפי פז, החזית לשחרור דרום תל אביב. שלום שפי. שלום, לילה טוב. קודם כל תודה גדולה על זה שהזכרתם את אסתר גלילי. כן. היא נשכחה לגמרי. היא נשכחה לגמרי, וצריך לומר, שפי, אסתר גלילי, אותה התושבת ש... נהרגה למעשה, או נרצה, הוא לא הורשע ברצח האיש, הוא לא הורשע ברצח האותו. הוא קטע למוות, זאת ההגדרה, והאיש יוצא מהכלא בחודש הבא, נכון? בחודש הבא, אנחנו עוקבים אחרי זה. בינתיים נאמר לנו שהוא לא ישוחרר, שהוא יובא ישר למשמורת, והוא אחד המועמדים הראשונים לגירוש. אנחנו עוקבים אחרי זה. אתם עוקבים אחרי זה. ואתם גם פותחים הבוקר את העיתון שפי, ורואים את אותו מכתב זעקה של הסופרים, של אנשי הרוח. אנשי הרוח, כן. שיוצאים נגד הגירוש וגם לא אומרים מילה על החיים שלכם. תקשיב, אני חוביל לך פה רשימה. אני צריכה קצת, אוקיי? של 37 אינסטלטורים מדרום תל אביב שהם בעד הגירוש. ואת יודע מה? 37 אינסטלטורים האלה שווים פי אלף יותר מהם. משום שהם גרים בדרום תל אביב. זה לא עושה עליי רושם, אני לא שמעתי אותם. אני לא שמעתי אותם 10 שנים, לא מדברים על מוסר, לא מדברים על החמלה, ולא מדברים על אנושיות. אתה יודע, בואו ניקח את זה עוד יותר רחוק. גם לא כלפי המסתננים. זאת אומרת, למה? כל אלה שעכשיו שפי, מדברים... אבל עלייך זה לא עושה רושם, אבל הנה הם מקבלים הבוקר כפולות בעיתונים, לא רק בעיתון אחד. זה העיתונים. והקול שלהם, והאיסורים שלהם על אותם, על אותם פליטים, הם מוגדרים אגב אצלם רק כפליטים, כמו שאמרנו. ברור, אבל תקשיב, העיתונות היא חלק מהקמפיין הזה היום. העיתונות לגמרי, לגמרי... הצטרפה לקמפיין הזה. יש לך את זה כל יום, כל יום, כל יום. עכשיו, אני... אגב, זאת הסיבה שאנחנו רואים לא מעט בערוצים בימים האחרונים כתבות על המצוקה של אותם מסתננים. עכשיו, זה הרבה יותר גרוע, משום שהם, הקמפיין הזה עשה תרגיל עוד יותר מלוכלך. הם גם מדברים בשמי. הם מדברים, פתאום כולם מדברים על דרום תל אביב. שמע, אמיר, אני הייתי אתמול בכנס בכנסת. היה כנס בדיוק בנושא הזה. לא בשמנו הם קראו לזה. עמדו שם אנשים דיברו. מוסי רז אמר שהם כולם מוזמנים, הוא רוצה אותם פה. דיברו, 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 וכולם דיברו בשם דרום תל אביב. כולם דיברו מה אנחנו רוצים, שיהיה לנו יותר טוב שהם יישארו. אבל עכשיו הם נזכרו, שפי, אחרי שכבר, אחרי כל ההחלטות של בגץ, ואחרי שיש תוכנית, ואחרי כל הדיונים, ואחרי שהתווכחנו לכאן ולכאן, ושהתוכנית הזאת כבר יוצאת לפועל. אני אלך את זה ככה. תן לי רק משפט אחר לסכם את זה. אנחנו דיברנו על פיזור בזמנו. כשלא היה אופציה של גירוש, דיברנו המון על פיזור. אני מודיע לך פה שאף אחד, לא בימין ולא בשמאל, לא בארגונים, לא בארגוני זכויות אדם ולא בפעילי זכויות אדם, ולא אלא שצעקו היום על הילד שקט, הסכים לפיזור. בחדם דרום תל אביב זה הבית שלהם, שם הם צריכים להיות. אבל היה עוד יותר מזה. בכל הפעמים שאנחנו נפגענו וצעקנו ודיברנו והכל, כל פעם שצעקו עליי פשיסטית וכמו שצעקו עליה, אמרו לי, לא, את רוצה מאיתם, הולך לביבי. לכן לביבי, אתם ככה בזלזול, אתם הצבעתם לביבי, תלכו לביבי. אז אני מודיעה לכם, הלכנו לביבי, הלכנו לביבי, קיבלתם גירוש. פעם הבאה תיזהרו במשאלות שלכם, ומה שאתם מציעים לנו לעשות. זה מה שהממשלה רוצה לעשות, זה מה שיקרה. והאנשים האלה, הסופר, הסופרים האלה, שהם מבחינתי, הם אפילו, אתה יודע מה, למה? כל אלה שעכשיו מדברים על לבנות, על להיות גג ולחביא אותם, יש עכשיו מין טרנד, הירוי, אנה פרנקי. אני קראתי אתמול מישהי שאומרת, אולי גם מציעה להתחתן איתם, כן. אנה פרנקי כזה, למה לא הזמנתם אותם לגור אתכם בבית לפני זה? זאת אומרת, הם היו מסכנים באותה מידה. למה השארתם אותם לגור עם הפשיסטים והגזענים של דרום תל אביב? למה לא לקחתם אותם הביתה קודם? מה נזכרתם עכשיו? זה היום טרנד מטורף. כל איש שמגדיר את עצמו כשמאל, חייב לצאת בהצהרה נגד גירוש הפליטים. זה בולשיט. הם עושים לרואנדה. רואנדה היא מדינה בטוחה. הבגד שלהם, שהם כל כך מאמינים בו, קבע במשך שנתיים היו דיונים. נכון. שנתיים היו דיונים, קבע שאין סכנה. הגירוש יתחיל, הוא מתחיל בקרוב. שפי פז, תודה רבה. לילה טוב. תודה רבה, אמיר.